לנקות את רוח הרפאים, אימוני חרב אור, אימוני ירי. אני די מתגעגע לפעם כשהכל היה פשוט. אות מצוקה? מאיפה? הקרן השבורה. הקרן השבורה? אנחנו זקוקים לעזרה. הספינה של ויזאגו. זאת הקרן אוקיי. השבורה. נו, אז מישהו אנחנו במצוקה. אנחנו זקוקים לעזרה. ואם יש דבר אחד שלמדתי מקיינן, הוא שאנחנו עוזרים לאנשים במצוקה. טוב, בוא נראה במה ויזאגו הסתבך היום. אני חייב לו טובה, וכך אני אהיה שווים. מה? אני יודע איך לטוס. מלחמת הכוכבים המורדיים, פרק חדש, שישי ב5:30.